איך חסכתי יותר מ-10,000 שקל בפיתוח האתר שלי. אז אתם יודעים שאני משתמש באוטומציה ובינה מלאכותית לפיתוח של הרבה דברים. אבל אחד הדברים הכי מתסכלים, שפיתוח בוורדפרס ואלמנטור זה היום הסטנדרט, ככה מפתחים אתרים. ואני אמרתי, לא. אין סיכוי שאני מפתח את האתר שלי דרך הדבר הזה. היום אני אראה לכם איך פיתחתי את האתר שלי בעזרת בינה מלאכותית ואוטומציה. לפיתוח האתר השתמשתי באפליקציה Lovable. Lovable מאפשרת לנו להשתמש בעזרת פרומפט AI לפיתוח אתרים בפחות משניות. לקחתי את הקבצים מהפיגמה ביחד עם האתר עצמו שאני רוצה ליצור, ופשוט הבאתי את זה למנוע AI וביקשתי ממנו שיכין לי פרומפט. השתמשתי כאן ב-ChatGPT שיכין לי פרומפט כדי להכין את האתר ביחד עם Lovable. ל-Lovable שלחתי את הפרומפט עצמו וביחד איתו עברתי בצורה איטרטיבית את כל התהליך כדי לפתח את כל האתר בצורה מלאה. ביקשתי ממנו שבתפסים עצמם שאני הולך לעבוד, אני רוצה לאנדקס את זה בעזרת Webbook ולשלוח אוטומציות דרך מייק. ככה כל מי ששולח לי הודעה דרך האתר מקבל הודעה אוטומטית או דרך הטלפון או דרך המייל. ככה ניצלתי את המהפכה הנוכחית של מוצרי נו-קוד כמו בייס 44 ולובבל כדי לפתח אוטומציות ופיתוח של אתר שלי שמאוד רציתי הרבה זמן. אז מוזמנים להיכנס לאתר ולראות את כל הדברים הכי מגניבים שיש בעולם האוטומציה וגם להתרשם מאיך נראה האתר בלובבל.